אוקיי. נכנסתי לאתר של לופה. בסדר? אני מצלמת. נכנסתי לאתר של לופה, אני נותנת שם לספר שלי, הספר הנהדר שלי. אוקיי? המשיכו. בוחרת האם אני רוצה להעלות תמונות מהמחשב, הפעם לא, ראיתם כבר איך אני מעלה, הפעם אני רוצה לקחת תמונות מגוגל פוטו. מה אני צריכה? את שם המשתמש והסיסמה שלי לגוגל. ואז הוא ייתן לי את כל התמונות שלי מגוגל פוטו, אני אומרת לו כן, תמשיך, הכל בסדר. כל התמונות שיש לי בטלפון כבר יופיעו לי כאן במידה ויש לכם גיבוי וסינכרון. לוקחת את התמונות, אני אקח את התמונות האלה, אוקיי? מסמנת את האלבום, התמונות, הטיול לוונציה, מסמנת את כל מה שאני רוצה. בסדר? מתוך גוגל פוטו, אתם שמים לב, נכון? הכל אני יכולה לעשות. מסמנת כל מה שאני רוצה, והוסיפו. מה קורה לתמונות שלי? עוברות? מגוגל? ללופה, לאלבום שלי. הוא טוען, לוקח לו כמה שניות, קצת יותר מכמה שניות. הוא מתמלא. האופציה הראשונה שלי, כמו שעשינו בפעם הקודמת, היא להעלות תמונות מהמחשב, בסדר? ללופה. נכון. כאן אני מקליקה עכשיו להמשיך, ושימו לב שתמיד אני יכולה להוסיף עוד תמונות. כאן לקחתי... תמיד. כאן לקחתי את התמונות דרך גוגל פוטוס, דרך מה שיש לי במחשב, ואני מבקשת... להמשיך. אז את כל הנושא... הכל בסדר, תעלו את התמונות. את כל הנושא של העתק והדבק ולבחור מתוך המחשב, הוא מעביר לי ללופה. הוא גם במחשב. בטח, בטח. אם הגוגל שלך מחובר, אז כן. נכון. אם לא היה הגיבוי, הלכו, ניחה, המכשיר שילך, אבל חבל על התמונות. נכון. שוב, אני בוחרת כאן. רגע שרה, אני מקליטה. שוב אני בוחרת כאן איזה עיצוב אני רוצה, בא לי עיצוב של טיול אביב. המשיכו. מה אני רוצה? זה שתי אפשרויות. אני מבקשת באמת עד 6 תמונות בעמוד, והוא באמת כותב לי שזה מומלץ, אבל אני יכולה לשפץ. צפו בספר, כמו שאתם רואים, כאן קוראים קסמים. לוקח את התמונות, לוקח את התבנית עיצובית שבחרתי, מלביש אחת בשנייה, ויש לי ספר. הוא מראה לי איך הספר ייראה, ואני יכולה לדפדף בו. 4 תמונות, תמונה ותמונה ניחה, תמונה ותמונה ניחה. כי לא הורדתי מספיק תמונות, אם הייתי משלבת יותר, אז כן. תמונה ותמונה. אבל כן צריך להפוך אותן. כאן עוד לא. כאן עוד לא, דווקא בסדר. תראו, עד כה הוא עשה עבודה יפה. בסדר? באמת עבודה יפה. אם קודם אמרתי 70%, כאן האחוזים שלו כבר עולים. והוא כן סידר ושילב יפה. אני רוצה שתראו את התבנית. התבנית ממש חמודה. נגיד אביב נחמד וכל מיני הלו ספרינג ופרחים, אוקיי? שילב לי נחמד, הייתי אומרת אפילו קרוב ל-100%. בסדר? אפשר. אם סיימתי, אני לוחצת קליק על הזמנה ושולחת להזמנה, משלמת כסף, כרטיס אשראי, בוחרת. איך אני רוצה שיגיע במשלוח, משלמת, נגמר הסיפור. אני רגע חוזרת לנושא של העריכה. עכשיו החלטתי שלום ספרינג לא יפה לי. לא בא לי. בא לי רגעים. קליק. המשיכו. בוחרת. צפו בספר. כאן קוראים קסמים. הוא מעצב לי את הספר שוב. בסדר? הוא מעצב לי את הספר שוב. זאת אומרת, ליאון, במקרה שלך, שיש לך תיקייה מושלמת של הנכדים, קליק, קליק, המשך. אני יכול לשלוח... סיימת. אני יכול לשלוח את הספר.
את כל התיקייה. את כל התיקייה. אני מדפדפת בספר שלי, דולי, את מפריעה לי. אני מדפדפת בספר שלי, מוצא חן בעיניי? טוב, לא מוצא חן בעיניי. יש לי אפשרות כאן. לשנות, אתם רואים פה הוא עשה לי כבר קצת סידור אחר ושונה. מה? אני יכולה להוסיף, כן, בתי יש לי טקסט. אני יכולה להוסיף, אני יכולה להחליף, וכאן יש לי תפריט פעולות. איפה את יכולה להוסיף כיתוב פה בתמונה? כאן, את רואה שיש לי טי, טקסט? אוקיי. ואז אני יכולה לכתוב הטיול הנהדר שלה. רואה שיש טי? כן. על כל תמונה יש לי. על כל תהיה. על כל תמונה יש לי. הטיול הנהדר שלנו בוונציה. אין לי עוד מקום. זה חלק מהעיצוב או מה? כן, זה חלק מהעיצוב של הנושא. בסדר? והוספתי. למעלה, למעלה. בסדר? ביו, לא? מה זה כתוב? אני, איפה? למעלה. לא, now and then. אה, אבל זה סתם, זה קשור לעיצוב. אני יכולתי לבחור עיצוב אחר. זה של העיצוב עצמו, כן. אי אפשר, זה של העיצוב עצמו, אבל יכולתי לשים כאן. תמונה, תבחרו עיצוב שאתם רוצים. או, שכמו שהראיתי בשיעור הראשון, תעצבו הספר שלכם מחדש. עוד פעם, אולי, הסרגל של התמונות. כן, אני יכולה לחזור בחזרה לתמונות. אוקיי. בסדר? בחזרה לתמונות, המשיכו. אני אקח עכשיו את המערב הפרוע. המשיכו. צפו בספר. כאן קוראים קסמים. כן. תשני מה שאת רוצה. הם מבחים את הכל, חוץ מהתמונות הלא טובות. אוקיי, ועכשיו יש לי את המערב הפרוע. קודם היה לי נקודות, עכשיו יש לי... זה לא משנה את האבדים, זה משנה רק את המסגרת. את העיצוב עצמו, את העיצוב של הדפים. והתמונות מסודרות אותו דבר. לא, לא תמיד, יש שינוי. קטן. יש שינוי קטן, כן. עכשיו מצא חן בעיניי, יופי, לא מצא חן בעיניי. פעולות נוספות. אפשרויות עריכה, יש אפשרות לסדר את העמודים, יש אפשרות לשנות את העיצוב, ויש אפשרות לערוך את הספר. בסדר? הכל כאן. יש לי שתי שאלות. רגע, זהו.